שבת שלום לכולם, אנחנו השבת נקרא את פרשת ויקרא. השבת אנחנו נעסוק לגבי האות הקטנה של ויקרא, האות א'. אנחנו נתחיל להכיר את המעלות ולא להתגאות. כתוב בפסוק הראשון, פרק א', פסוק א', וגם ויקרא זה ספר שלישי. ויקרא אל משה. בראש פרשת השבוע כתובה מילה ויקרא. אל משה כמובן. והאות א' היא א' זעירה. בספר תורה אנחנו נפתח מה זה את הפרשות ויקרא, נראה ויקרא, כל האותיות של ויקרא זה אותיות רגילות, האות א' היא אות קטנה. האות הקטנה הזאת היא רומזת לענווה של משה רבנו, שלמרות כל המעלות הנשגבות שהיו לו, כל המעלות שהיו לו, היה ענב מאוד מכל אדם של פני האדמה. הוא היה הכי ענב בכל האדמה שהיה. לא היה אחד בישראל עד היום, כן? מהאדם הראשון עד היום לא היה אחד בישראל שעקב את משה רבנו. בענווה כמובן. אין זו האלף החריגה לכתב תורה. זה לא אלף ראשונה והאחרונה שיש בתורה. יש עוד אלף בדברי הימים, יש שם זה בדברי הימים בתחילתו. ויש עוד אלף של המילה אדם הראשון, האמורה על אדם הראשון. והיא אלף רבתי. יש אדם, אז יש את האלף. היא מתחילה בהתחלה. היא מציינת את מעלותיו העצומות של האדם הראשון, יצר כפיו של הקדוש ברוך הוא, ואת העובדה שהכיר במעלות עצמו. למה יש את האלף הגדולה הזאת אצל האדם הראשון? שמציינת את כל המעלות העצומות של האדם הראשון, מה שהשם הביא אותו לעולם, כאילו להגיד זה שלי, זה שלי, תסתכלו מה אני יכול לעשות. כמובן שהשם יכול לעשות דברים הרבה יותר מופלאים מזה, אבל כדי להראות כמה מעלות הוא יכול לתת בבן אדם רק אחד. עכשיו נעסוק איזה מעלה יותר טובה להיות, כמשה רבנו כאדם הראשון. אז עכשיו לא זה ולא זה, אלא באמצע, כדרך הרמב"ם. הוא לא הולך לא לפי המחברים ולא לפי המקלים, הוא הולך באמצע. להיות בינוני. רוב אותיות התורה הן אותיות בינוניות. הדבר המתאים ליהודו הכללי של האדם שעליו ירד מדרגת הבינוני. כמו שאני אמרתי מקודם לגבי הרמב"ם, להעיר מרמב"ם הלכות דעות פרק א' הלכה ד', 8 פרקים לרמב"ם פרק ד', והוא יכול להגיע לזה על ידי התורה. אך פה ושם יש גם אותיות זעירות ואותיות גדולות. פה לפעמים יש גם אותיות קטנות, עוד גדולות, לא יודעים, לפעמים יש גם את זה וגם את זה. שתיהם צריכים ללמוד אחרי התנהגות. א' הגדולה שממילת אדם מתארת את גדלותו הנפלאה של האדם הראשון, שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו העיד עליו, תשמעו מה זה, שהחוכמה של אדם הראשון מרובה מהחוכמה של מלאכי השרת. בראשית רבה פרק י"ז פרשה ד', ושם נסמן הדבר. עד כדי כך. היא מלמדת האדם שעליו להכיר את מעלותיו ואת הסגולות המיוחדות שניחן בהן. כשם של אדם להכיר את מגירותיו, כוונה החסרונות שלו, ככה לאדם להכיר את מעלותיו. מעלותיו כולם מכירים, הניסיון הכי קשה כאן לדעת את החסרונות שלך, לתקן את זה, את כל היתרונות אתה ברור שאתה יודע, את החסרונות זה מאוד קשה לתקן. כמובן אנחנו ננסה כולנו לתקן את זה. בלי זכיחות דעת. אלא שהכרת המעלות אינה צריכה להביא לזכיחות דעת. כן? אדם הראשון, בגלל שאתה אומר את המעלות, אתה לא עכשיו תלך דרך רע. אדם הראשון הוא גם מי שנכלל בחטא עץ הדעת. כמו שכתוב, ולא יהיה צדיק אשר לא יחטא. מה לעשות? אפילו הצדיק הכי צדיק שבכל העולם, חטא אחד מתחילת ימיו, לפחות חטא אחד הוא עשה. מזה אנחנו יכולים לנו ללמוד שההכרה במעלות האישיות שהיא לעצמה עלולה להביא לידי חטא. מתי שלפעמים אנחנו אומרים רק את המעלות האישיות זה יכול להביא לחטא. לצד הכרת המעלות נדרש אדם שתהיה פה גם תחושת שפלות וענווה, כפי שמסמל את האלף הזעירה של משה רבנו. האם אדם הראשון עשה את זה? מה פתאום? הוא לא עשה את זה. הוא היה רק במעלות שלו. אבל משה רבנו, הוא הגיע לענווה שלו. ויקרא השם למשה לאמור, א' קטנה בגלל שהוא היה ענב ושפל מכל אדם. כמובן, משה רבנו לא רק הכיר את החסרונות. אם הוא היה מכיר את החסרונות, הוא לא היה משה רבנו. הוא היה אחד שיוצא ברחובות, גם צריך להכיר את המעלות. אפילו פסוק זה עצמו שבו כתוב האלף הזעירה, מבטא את חיבתו של הקדוש ברוך הוא למשה. ויקרא אל משה, הקדוש ברוך הוא קרא לו בקריאת חיבה. משה ידע שהוא קיבל תורה מסיני והכיר את מעלותיו מיוחדות, אלא שלא בלבו, כי מעלותיו אלו ניתנו לו במתנה מלמעלה.
ומה אני צריך לדגות? השם נתן לי, השם ייקח. באיגרת הרמב"ן כתוב, כל מי שמתגלה ליבו, השם משפיל אותו, וכל מי שמשפיל את עצמו, השם מגביה אותו. ככה אומר באיגרת הרמב"ן עם נון. שכן אם מישהו אחר היה זוכה בתכונות וסגולות הרוחניות הללו, היה מן הסתם מגיע לדרגה גבוהה לאין ערוך. בדרך זו הגיע משה דרגת הענווה עם כל אדם. ויש עוד פירוש, מה הכוונה ויקרא? למה דווקא עם א'? ויקרא אל משה. תסתכלו מה זה. אני רוצה לראות איזה אדם היה רוצה, כל אדם היה רוצה, מוכן לחיות את כל העולם הזה בשביל פעם אחת שהשם יקרא לו. אתה יודע, זה זכות זה ממש, השם אומר לו, משה בוא לכאן, ממש בפנים. לא יודעת שאנחנו עם התפילה ומדברים. כמובן גם התפילה זה זכות, אבל מתי שהשם אומר לו, בוא לכאן עכשיו אתה מדבר איתי פנים אל פנים. אתם יודעים, זה זכות זה פנים אל פנים, ועוד לא להישרף ולא להיקבע ולא כלום. אלא שמשה רבנו רצה להיות עניו. שהוא לא רצה לקבל את התורה, הוא אמר, הקדוש ברוך הוא, קח את התורה, כאילו, אני לא רוצה, אני רוצה להיות עניו. לא נעים לי עכשיו מולך. לכן הוא אמר, תכתוב את האלף, וכן. בוא נמשיך הלאה. ניצוץ ממשה, בכל יהודי יש חלק מנשמת אדם הראשון. עכשיו אנחנו נדבר מה להיות הכי טוב, משה או אדם הראשון. ניצוץ ממשה, בכל יהודי יש חלק מנשמת אדם הראשון, בכל יהודי, כמובן מאדם הראשון, וגם ניצוץ מנשמת משה רבנו. מזה מובן שיש בנו הכוח ללמוד מן המעלות שבשניהם, משניהם אנחנו יכולים ללמוד. אם יש לנו את שתי הניצוצות האלה, אז אפשר ללמוד משניהם. מצד אחד על יהודי לדעת, מהאדם הראשון, שמכוח ראיתו בין אברהם, יצחק ויעקב. מה זה אברהם, יצחק ויעקב? אברהם זה מידת החסד, יצחק זה מידת הגבורה, ויעקב זה מידת התפארת. למה אברהם מידת החסד? בגלל שמכניס אנשים היה מקרב אותם. יצחק למידת הגבורה, הוא בא לעקדה, השם שחט אותו, או היום אכל, מה כתוב בגמרא, מה יצחק עשה? יצחק בא קבע, אמר לאביו, תקבול אותי, קח את החבלים ותקבול אותי. ויעקב תפארת, כי הוא היה תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם, שכל פניו היו תפארת. הוא היה, כן? לא היו לו בן אחד רשע. לעומת זאת ליצחק היה בן רשע, לאברהם, כן? לאברהם היה לו גם בן רשע וגם אבא רשע. כמובן ששניהם חזרו בתשובה, אבל לא נגיע לזה עכשיו. מצד שני, כן? עליו להכיר בעצמו ולא חשוב שהוא אינו ראוי ללימוד תורה וקבלת עניין קדושה. בגלל שאני הבן של אברהם, יצחק ויעקב, אני מקבל את כל המעלות הנפלאות. עליו להכיר בערך עצמו ולא לחשוב שהוא לא ראוי ללימוד תורה. מה? מי אני? לא, אתה הבן של אברהם, יצחק ויעקב, רמם עליו. יש לך ניצוץ בהם ממשה רבנו, מהאדם הראשון. מצד שני עליו לזכור שמעלות אלו לא באו בזכות יגיעתו ואותו משה רבנו, אלא ניתנו למתנה מלמעלה. מה יש לי להתגאות כאן? הכל מתנה משמיים. אם השם לא היה רוצה אותי, היה מביא לי מישהו אחר. על כן, כמו שכתוב, האם לעת לזו, כמו שכתוב במגילת אסתר, לעת הזה הגעת למלכות. אם לא, אז מישהו אחר היה בא, אם את לא רוצה עכשיו להיכנס למלך, השם יחליף אותך, אסתר. על כן עליו להיות שפל בעיני עצמו ולא להתגאות. דווקא על ידי הענבים זוכים לקריאה של חיפה. למה השם בכלל קרא למשה? בגלל שהוא היה ענב, כפי שקרא הקדוש ברוך הוא למשה, ומגיעים אל השלמות האמיתית. עוד הלכה ואנחנו נסיים לעד היום. כתוב מצווה של פעם, מצווה גדולה של פעם, ומצווה של היום קטנה. המצווה של פעם היא לא משתווה למצווה של היום. אז יש שאלה איך זה הגיוני. הרי תנאים של פעם, קדושי עליון, רבי עקיבא, רבי אליעזר, רבי מאיר בעל הנץ, קדושי עליון, מי אנחנו להם? ידעו את כל התורה. רבי אליעזר בן אורקינוס חזר בתשובה באיזה גיל 18 כזה, אמר רוצה לי ללמוד תורה, הלך ללמוד תורה, 8 ימים לא אכל ועדיין לא תלמיד חכם. 8 ימים לא אכל, יצא לו ריח, מה זה רע מהרבה? הרב שלו, הרב הקדוש, אם אני צודק זה היה רבי יוחנן בן זכאי, נבהל מהריח שלו, עשה ככה, נו הצידה, מה זה הריח הזה? וכמובן לאחר מכן אמר רבי אליעזר בן אורקינוס לפני שנות חייו, איזה כמה שנים לפני שהוא מת, הוא אומר דבר כזה, קחו את כל הגלילים שבשמיים שיהיו גלילים, את כל השמיים קחו אותם שיהיו גלילים, קחו את כל המים שיהיו דיו, קחו את כל העצים שיהיו עטים, כן? וקחו את כל האנשים שבעולם, מיליארד אני מדבר, זה 4 מיליארד, קחו את כל האנשים שבעולם, כן? שהם יהיו כל אחד יהיה כותב את התורה שלי, אף אחד לא יגיע למה שלמדתי עם התורה שלי. זאת אומרת, עם כל העולם הזה,
מה שרבי אליעזר בן הורקנוס למד, שהוא חזר בגיל 18, ורק בגיל 20 ידע כבר יותר את התורה. הוא ידע כל מה שאנחנו לא יודעים, הוא ידע דברים עצומים. ופה אנחנו נסיים בעזרת השם, שיהיה לכם שבת שלום וברך, שהשם מברך אתכם, שיהיה לכם בריאות, הכל בעזרת השם. שבת שלום ומבורך.